שלום. מה שלומך? חווה את הטלפון. סגור. אהלן גדעון, שלום. אתה יודע עברית? לא עברית? Ты меня помнишь? Таджик. אתה יודע את השפה? אני יודע את השפה, כן. תזכיר לו שהוא עצור כרגע בחשד להסתה בציבור? И тебя сейчас они арестуют они тебя. Я тебе говорю, они тебя сейчас арестуют. Ты арестован за то, что ты сделал в ТикТоке. הוא מאיים עליי כרגע, הוא אומר לי, שומע, זה משרד, הוא אמר, אתה עוד תראה, אתה בוכרי, אתה עוד תראה. יאניס בוכרי. שמעת מה הוא איים עליי הרגע? הוא כרגע איים עליי. שקט, אתה לא מתנגד, הבנת? זוז. עצור. זה סופו של כל מה זה? אחד שמסית נגד המדינה. מדינה, תוריד את הספינה. סובב. סובב, אני אומר לך. Ma, это тебя смешно, да? Тебе смешно? А? Это тебя радует, да? Я думал, что ты был очень рад, когда ты там на ТикТок был такой веселый, а? Когда на нас бомбы бросили. Я израильтянам А? не сказал. Ты кому сказал это? Ты думаешь, ты дураки, да? Ты думаешь? Ты свои друзья сказал, что мы... Да, что мы все каламуши, да? Меня выкладывают на фото. На ТикТоке. Это есть... Все будет, брат. Я им сказал. Все будет. Ты не брат мой, да? Все будет. Я своим... הוא מכחיש, אבל יש הכל מוסרד, הכל מתועד. אין לו מה להכחיש. הכל מוסרד, הכל מתועד, כל האינטרנט מפוצץ בזה, אחי. טוב, תשלח לי את הסרטון בבקשה. בוודאי. הנה המגילה. שהחיוך הזה ירד לך מהפנים בעזרת השם, אל תדאג. נוריד לך את החיוך הזה. עוד את tvoj ulipka אני עשה, אני צדק. שנייה אחי, שנייה כפרה. אתה קב"ט? רק רגע אחי. מה זה האדבקט? מה הוא אומר? הוא רוצה עורך דין. פסול אוזבקיסטן. דין הוא יקבל. פסול אוזבקיסטן, הוא אומר שהשגריר אוזבקיסטן בעניינים. ושמע, לא יעזור לך, אפילו אלוהים לא יעזור לך עכשיו. בעניינים? שהוא אומר שגריר אוזבקיסטן בעניינים. תוריד את הידיים. Ты хочешь что-то сказать? עצור. ביי. כן, אני שם.